שני ציטוטים אני רוצה לתת לכם מהעיתונות. אחד, הציטוט הראשון זה מגוגל, חזרים לגוגל מה היה. במהלך שיחת המשקיעים האחרונה של החברה, מנכ״ל גוגל, רבע מכל הקוד החדש בגוגל נוצר על ידי AI. בסדר? זה מה-30 לעשירי. עוד משהו, שזה אני ממש ראיתי את זה ממש לפני כמה ימים, שכחתי אפילו להעתיק אותו, וזה מה-6 ל-11. תקשיבו טוב, שפה היה טיזר רציני. חייזרים שיחשפו החודש יהיו קשות מדי לעיכול. מקורבים לנאסא טוענים שהחודש תצא הכרזה רשמית הנובעת לעדויות חדשות על קיומם של חייזרים. שמתם לב להגדרה של כן, החייזרים נחתו והם מוכנים לעבוד בחינם. אז כנראה הם הכינו את הקרקע להרצאה שלך. אז אני רוצה להציג את דניאל שרייבר, מנכ״ל ומייסד של חברת למונייד, מי שלא מכיר או מכיר, הוא מסחרת בבורסה בארצות הברית, חברת פינטק, חברה מאוד מאוד מצליחה, וגם דניאל הוא מייסד ויושב ראש מכון מוזייק, שקצת יותר, אני מניח, הוא ידבר וקצת יהיה יותר בהמשך. תודה גיל ותודה שהזמנתם אותי. פתחנו את הבוקר עם אמירה של מרק, ושותפים לדעותיו הרבה אנשים, אני חושב שאני רואה קצת יוצא מן הכלל בהקשר הזה, שאת האירוע של AI צריך לראות כהמשך ישיר של כל מיני טכנולוגיות שהגיעו עד הלום, הביאנו עד הלום. אז יש את המהפכה התעשייתית, ויש את הטלפון, ואת הרכב, ואת האינטרנט, ואת המחשב, והגענו, והנה עוד אחד, ולכן כששואלים את השאלה איך להתמודד עם הבינה המלאכותית, צריך ללמוד מלקחי העבר. אני רוצה להטיל ספק באמירה הזאת, יכול להיות שהיא נכונה, אבל אני בכלל לא משוכנע. אני חושב שיכול להיות שהנמשל פה הוא באמת למהפכה התעשייתית, אבל שוו בנפשכם שהיה כנס של טאוב של סוסים בשנה 1900. בדיוק יצא הרכב הראשון של בנז ב-1885, 3/4 כוח סוס, והסוסים מתכנסים ושואלים את עצמם, מה זה יעשה לנו, כוח combustion engine החדש הזה, והם כולם אומרים, יהיה בסדר. יש לנו כבר 5,000 שנה עם הבני אדם האלה, כל פעם שממציאים משהו חדש, זה רק מטיב איתנו. הביאו את העוקף, הביאו את הפרסה, הביאו את העגלה, הביאו את המחרשה, כל פעם הפריון של הסוס עולה, ואנשים רוצים עוד ועוד סוסים. וזה נכון שהטכנולוגיה מעלה את הפריון של הסוס, עד שהיא מחליפה אותו כליל. לפני 100 שנה היו בארצות הברית סוס אחד על כל 4 אנשים, האחוז הזה ירד ב-97%. אין סוסים, נגמר הסוסים. אני חושב שהנמשל למה שאנחנו עושים היום, מה שקורה עם ה-AI, הוא לא הטלפון והוא לא האינטרנט והוא גם לא הטלפון החכם. הוא זה שהנחתו בעולם 10 מיליארד, 100 מיליארד חייזרים. ואני רוצה שתבואו איתי קצת, suspend disbelief. בסוף תשפטו ותבטלו את כל מה שאני הולך להגיד, אבל תנסו בשעתיים הקרובות ללכת איתי עם מה שאני מנסה למכור לכם. אני רוצה לפתח פה תזה שיש בה שלוש פינות לתזה שלי. הראשון, הן כולן מאוד פשוטות. כל משרה שאפשר לעשות בזום, AI יעשה יותר טוב. גם משרות שאי אפשר לעשות בזום, נגיע את זה בהמשך, אבל כל משרה שאפשר לעשות בזום, ובקורונה גילינו שהמון משרות אפשר לעשות בזום. עורכי דין ורואי חשבון ומורים ומתכנתים ופסיכולוגים ודיאטנית וכל מה שתרצו. אמירה שנייה, אין מחליף שיעמוד בפני הפיתיון להחליף בן אדם ב-AI ברגע שהאמירה הראשונה תהיה נכונה. ויהיה מישהו שיעמד על הרגליים האחוריות ואומר לא, לא, אני רוצה בני אדם, הוא ייפלט מהשוק כי המתחרים יעשו את זה ו-AI עולה על פית ממה שעולה בן אדם, אי אפשר לעמוד בפני הגל הזה. ברמה, אמירה השלישית שאני שם אותה קצת להתגרות, אבל אני חושב שהיא כנראה נכונה, זה שאנחנו לא רחוקים 50 שנה מהאירוע הזה. כנראה שהרבה מזה יקרה לפני סוף העשור. עד 2030, 2035, עכשיו יהיו דברים שיעקבו את האימוץ של זה, יכול להיות שההסתדרות הרפואית
תמנע מכל מיני, אבל זה לא יהיה מניע טכנולוגי. לא מניע טכנולוגי. טוב. אני מתחיל עם משהו שבא מהעולמות המקצועיים שלי, ואז אני עובר הלאה. כאמור, אני מנכ"ל של חברה בשם למונייד, חברת ביטוח על תואר ה-AI, הוקמה ב-2015, ומהיום הראשון היא קראה לעצמה חברת ביטוח על בסיס ה-AI. 98% מהפוליסות שלנו נמכרות ללא מגע יד אדם, אבל גם רוב התביעות שלנו, שזה כבר תהליכים הרבה יותר מורכבים, משולמות ללא מגע יד אדם. יש לנו סי גיניס של 3 שניות לשלם תביעות, AI עושה דברים באפס עלות ובתוצאות שמעלות את צביעות הרצון של הלקוחות מאוד. מה שיותר מעניין זה מה קרה בשנתיים האחרונות, הגודל של החברה שלנו האמיר ב-50%, אנחנו גדלנו בשנתיים האחרונות, כוח אדם שלנו קטן בשנתיים האחרונות. אין לזה תקדים. זה הסוסים ב-1900. אנחנו מצליחים להגדיל את הביזנס שלנו ב-50% תוך הקטנת כוח האדם. תראו מה קורה בשנתיים האלה. GPT-3 כאמור יצא בנובמבר לפני שנתיים, זה מתי שהחייזרים נחתו. בשנתיים האלה הם מתקדמים, הם לומדים, הם קראו, ראו ושמעו את כל היצירה האנושית בכל השפות מאז שהתחלנו לייצר דברים, הם כבר הספיקו, והם לומדים בקצב מסחרר. אם זה עוד לא עושה לכם רושם, תראו את קצב ההתקדמות. GPT-3 היה כמו תלמיד כיתה ד', GPT-4 כבר ברמת תיכון, והמודל החדש עוד לא יצא ממש, הוא בפריוויו מאוד עדיין, שנקרא O1, הוא כבר משתווה ל-PhDs בהמון דברים, שנתיים. הנה פרופסור לאימונולוגיה שמעיד על עצמו. In my experience so far, OpenAI's O1 model, especially O1 preview, is better than 90% of the biology PhD students. I'm not making this statement lightly as I've trained quite a few excellent PhD students. אז אם האמירה הראשונה שלי הייתה על זה שבזום הוא יוכל לעשות כל מה שצריך, אז הדבר הראשון שצריך זה ידע מקצועי. כבר תומר אמר בתחילת היום, בחינות לשכה AI מנצח בני אדם, בחינות medical board הוא מנצח בני אדם, וכן הלאה, מקצוע אחרי מקצוע אחרי מקצוע, רוב האינדקסינג הזה נעשה ב-3.5, כבר הגענו ל-O1, אנחנו כבר ברמות הרבה יותר מפותחות, מי שעוד לא ניסה, ינסה, ישאל שאלות משפטיות או רפואיות או אקדמיות כאלה או אחרות למודלים הכי מתקדמים, והרושם הוא באמת מאוד מאוד עצים. מעבר לזה, כדי לנהל איתנו זום כמו שצריך, זה לא מספיק שיהיה לך ידע ארטילאי ושתהיה PhD סטודנט מדהים. אנשים אומרים, ונאמר פה מקודם, אשתי פסיכולוגית, אז יש תמיד את הדיון הזה, כן, אבל צריך את המגע הבין אישי, צריך לקרוא תווי פנים, מכונות לא יכולות להרגיש, אני לא רוצה לטעון שמכונות יכולות להרגיש. זה בכלל לא משנה. אין בן אדם בעולם שמקבל משכורת בשביל להרגיש. אנחנו מקבלים משכורת בשביל לזהות רגשות ובשביל להביע רגשות, לא בשביל להרגיש. AI יודע לזהות רגשות ו-AI יודע להביע רגשות. זה כבר סיפור קצת ישן, מלפני יותר משנה. אתם רואים פה תמונה של סבתי. ביולי תהיה בת 102, ופה היא פוגשת לראשונה, לפני למעלה משנה, את הנכד הראשון שלי. כן, יש לי גם נכד וגם סבתא. הבן שלי שאתם רואים פה בתמונה, הטסנו את כל המשפחה לחגוג למאה, ובמעמד הזה היא פגשה את החימש שלה, וזה התמונה וזה מה שאתם רואים. העליתי את התמונה הזאת ל-GPT, עם פרומט הכי פשוט, What do you see? כל מה שאמרתי לו. התשובה פה בעברית, הוא גם תרגם את זה לעברית, לא נקרא את כולה, כי הוא מזהה פה את הכל, והוא מזהה את הכיפה של הבן שלי, ויודע מה המשמעות של זה. שימו לב לרגש. התמונה תופסת רגע מחמם לב. ידיה המבוגרות מושטות באהבה. ידו של הגבר תופסת בעדינות את כף הרגל של התינוק, תוך כדי שהוא מביט בו בחום. הדגש בתמונה הזו הוא על האינטראקציה האנושית היפה הזאת, היא תופסת את מהות האהבה והקשר המשפחתי.
AI יכול לזהות תווי פנים, את כל הדקויות שאתם רוצים, הוא מזהה ומזהה מצוין. לפני אך כמה שבועות, OpenAI הוציא מודל קול. עד עכשיו אם ניסיתם לדבר בעל פה עם AI, הוא הצליח, אבל מה שהוא עשה, הוא תרגם את זה לשפה הכתובה, הריץ את זה במודל, ואז חזר והביע את זה בקול. עכשיו כבר יש לו מודל שאומן על קול עצמו. ההבדל הוא שהוא תופס כבר אינטונציה, הוא תופס דחיפות שבקול, הוא תופס סרקזם בקול. אין דבר שאנחנו יכולים לעלות עליו שה-AI לא תופס. אז בסדר, ה-AI ידע את המקצוע, את עריך הדין, את המקצוע, הוא ידע לזהות שהלקוח מעוצבן או דחוף או חושב או רוצה או מאססת או מה שלא צריך. מה אם להתבטאות בזום? מודל שעוד לא פתוח לעולם, אבל יש כמה דוגמאות ומתחרים, זה גם של, זה לא GPT, הם קוראים לזה Sora, אבל זה מאותה חברה. הפרומפט, קלוס-אפ קיצוני של עין של אישה בת 24, עומדת במרקש בשעת צהריים קסומות, צילום קולנאי ב-70 מילימטר, עומק שדה, צבעים חיים קולנאי. ותגידו לי אם אתם ראיתם, פוגשים את האישה הזאת בזום, אם הייתם יודעים שזה לא AI. סליחה, שזה כן AI, שזה לא אישה שעומדת במרקש. אני לא מדבר איתכם על העתיד, זה דיווח אמת מהעבר. הדברים האלה כבר קיימים, אין פה ספקולציה. תחולל סרטון של קבוצת גורי גולדן רטריבר משחקים בשלג, ראשיהם צצים מהשלג. ואני שואל אתכם, מה חסר במשוואה הזאת, בשביל שכשיהיה לי שאלה משפטית, ה-AI באותם או חינמי או $20 בחודש, יחולל את העורכת דין הזאת, שתענה לי על כל שאלה. דרך אגב, היה לי את זה עכשיו ממש לפני 3 חודשים, חמי הלך לעולמו, אני מטפל בעיזבון, היה לו כמה קטעים כאלה שהוא שימר כמה חתיכות זהב בקליפורניה, והיה לו איזה חשבון בנק באיזה מקום נידח, ובמקום להביא עורך דין בקליפורניה ועורך דין במקום נידח, ביקשתי מ-GPT מה לעשות, איך בכלל מטפלים בזה, זה לא היה חלק מהצוואה, אמר, טוב, זוגתו צריכה לכתוב affidavit כזה כזה, אמרתי, תחולל לי את ה-PDF, היא חתמה על זה וזה נשלח, יש עכשיו עורך דין בקליפורניה שלא קיבל $2,000, יש עורך דין במקום נידח אחר שלא זכתה גם כן, וה-GPT כבר עשה לי את העבודה המשפטית. ואם אתם לא רוצים שהעורכת דין שלכם תראה ככה, אתה מבין את הקטע. דובר פה על עניינים רפואיים, כולם שואלים את GPT כבר היום על כל השאלות הרפואיות, ואם אתם עוד לא עשיתם את זה, אז כדאי. ראיתם את הפרופסור לפני כן שאמר שזה כבר ברמת PhD. ושוב, אם זה לא הרופא שבא לכם, יש אופציות. אני עובד בחברת הייטק, אני חושב שלא רחוק היום שבו נפסיק לגייס בוגרי אוניברסיטה, כי ה-AI כבר יודע לחולל קוד טוב. ופה השאלה מתעמקת קצת, לא רק אם הוא יודע לכתוב קוד, כי הוא יודע לכתוב קוד, והדברים האלה קורים כל הזמן, אבל רופא, רופאה, אתם רוצים אחד שתדברו איתו, זה יחסים אחד על אחד, אותו כנל עם העורך דין שלכם. אבל מתכנתים, לא. מה שמבדיל בין כוח הפיתוח של חברה קטנה כמו שלי, לבין חברה גדולה כמו של גוגל, זה 10,000 מפתחים. אין לנו תקציב ל-10,000 מפתחים. אבל ברגע שה-AI מפתח, בעלות השולית של מפתח שואפת לאפס, אז אין שום מניעה שיהיה לי 1,000,000 מפתחים. או שיהיה ל-8,200,000,000 מפתחים. או שיהיה לאיראנים 1,000,000 מפתחים. ופתאום אנחנו מדברים פה לא רק על יכולות, אלא על סקיילביליטי מטורף, שהוא משנה סדרי בראשית. אין איזה אח ורע. אנחנו עומדים דקה לפני זה שהאנושות תאבד את היתרון האינטליגנצי שלה על כל דבר שקיים ביקום. אנחנו כבר לא בראש הפירמידה. הולך להחליף אותנו משהו שהוא יותר עוצמתי אינטליגנטית מאיתנו, זה עוד לא היה אף פעם. זה לא אירוע של עוד צעד, זה שינוי סדרי בראשית.
אני חושב שזה מתקדם גם בצורה שהיא כמעט בלתי נמנעת. ב-1951, אלן שירינג אמר את המשפט הזה, נהוג להציע גרגיר של נחמה, בדמות אמירה שמאפיין אנושי ייחודי זה או אחר, לעולם לא יוכל להיות מחוקה על ידי מכונה, אני לא יכול להציע נחמה שכזו. אני מבטא, אני חושב את מה שהוא אומר בצורה טיפה שונה. אין לנו שום סיבה בינתיים, לא אמפירית ולא תיאורטית, לחשוב שיש משהו שניתן לעשות על ידי ניורונים שרצים על פרוטאין, שאי אפשר לעשות על ידי ניורונים שרצים בענן. אפס. בשיחה אחרת נדבר פילוסופית על consciousness, שאלה מרתקת ולא קשורה ממטר לדיון שאנחנו מנהלים פה על כוח אדם ועל תעסוקה. אפס. וכמובן שברגע שהוא משתווה, הוא כבר עוקף אותנו על פית מחיר, מיליון מפתחים במקום מפתח אחד, אתם מבינים לאן זה הולך. אני רוצה לחזור לאותם סוסים ולמחשבה שהעתיד הוא כמו העבר. הלוואי, יכול להיות שיש פה אצלי או אצל אחרים כשל בכוח הדמיון, ושהעתיד הוא מדהים בלי שנשנה שום דבר, כמו שבעבר לא ידעו ב-1790, בארצות הברית 90% מהאוכלוסייה היו חקלאים, היום זה 1%. ואילו היינו אומרים להם שכך הולך להיות, הם היו אומרים אוי לי ואוי לזרעי, והם לא ידעו להגיד שהזרעי זרעיהם יהיו צלמי חתונות ומקודדים בג'אבה וכולי וכולי. כשל דמיוני, בדמיון. אני בכלל לא בטוח שזה מה שקורה. ההצלחה במהפכה התעשייתית, וגם אוי לנו מההצלחה כזאת, 100 שנים של מלחמות, עשרות מיליוני הרוגים, קולוניאליזציה מטורפת, לא פשוט, אבל סוף טוב. אפילו אם יש סוף טוב לסרט, זה לא מה שאנחנו רוצים לקחת את הילדים שלנו לסרט ההוא, או בסדר. סוף טוב. אני לא רואה את אותו סוף פה. פעם היה המון יותרת, המון ספר במערכת. כשהמכונות החליפו אותנו בכוח הזרוע, כשהם היו יותר חזקים מאיתנו, אז התפנינו לעשות דברים בכוח המוח. אבל עכשיו הם באים להחליף את המוח. באיזה חלק מהישות שלנו אנחנו נוסיף ערך למקום העבודה? דרך אגב, אחד הלקחים מהמהפכה התעשייתית היא בדיוק הנקודה השנייה שהעליתי. מעביד יחליף עובד במכונה כל אימת שיוכל להרוויח שקל. 90%+ מהחקלאים התעדו. אף אחד לא עמד בפרץ ואמר, חייבים להחזיק בני אדם לחרוש שדות. הטרקטור לקח את הכל. אנחנו אני לא יודע אם זה 2030 או 2028 או 2038, יש לי, אמרנו נכד, יש לי ילדים, לא מעניין אותי אם זה 5 או 10 שנים, כל עוד זה לא בעוד 200 שנה, זה בקצבי זמן, בקבועות זמן שאנחנו צריכים לחשוב עליהם בצורה מאוד מאוד רצינית. דובר לפני כן על ההאצה, כמה זמן לקח ל-AI, פה אני רק מסתכל על AI, כמה זמן לקח לו לעשות כל מיני דברים כמו סיווג תמונות, לעומת כמה זמן לוקח לו עכשיו, אנחנו רואים האצה פסיכית, כתוצאה מזה במובן מסוים, אנחנו רואים שהקונסנסוס על מתי יגיע המועד ה-AGI, מה זה AGI? בהגדרה מאוד כוללת, AI שידע לעשות הכל. זה שיש AI ספציפי שיודע לנצח אותנו בשחמט, אנחנו יודעים. שיודע לזהות כלבים וחתולים, אנחנו יודעים. אבל AGI שאפשר לנהל אותו שיחה כוללת, והוא יותר טוב מאיתנו בהכל, או כמעט בהכל, או ב-90% מכל הדברים, לזה אנחנו מדברים כשאנחנו מדברים על AGI. ושאלו חוקרים, מתי, כמה אנחנו רחוקים מהאירוע הזה? וכששאלו אותם, אך לפני 5 שנים, הקונצנסוס היה שאנחנו רחוקים משם 50 שנה. ואז הגיע GPT, והם אמרו, אוי, יכול להיות שטעינו, יכול להיות שזה מגיע יותר מהר, וזה ירד ל-34 שנה. ואז הגיעו עוד כמה מודלים, אמרו, רגע, רגע, זה מתקרב, כנראה שזה עוד 18 שנה. ועכשיו חושבים שזה יהיה לפני סוף העשור, ואם הם ממשיכים לטעות, אז זה יהיה בעוד 2, ואם הם לא ממשיכים לטעות, הם מדייקים הפעם, אז זה יהיה בעוד 5 או 6 שנים. בסיליקון ואלי זה עכשיו כבר מקובל כהנחת יסוד.
ואם הם טועים בחמש שנים, זה משנה משהו בתחשיבים, ובמדיניות שאנחנו צריכים לאמץ, בכלל לא. תראו קצת על סדרי גודל. GPT-1 אומן על 100 מיליון פרמטרים. זה קפץ פי 10 ב-GPT-2 למיליארד פרמטרים. ואז זה קפץ פי 100 ל-175 מיליארד פרמטרים. GPT-4 כבר ב-1.7 טריליון פרמטרים, ועוד היד נטויה. הקפיצות פה הם פי 10 או פי 100 כל דור. עוד דרך לקייל את הסיפור פה. חשבתי על שני המאמצים הטכנולוגיים הכי משמעותיים שידע האנושות אי פעם. עלו בידיי פרויקט אפולו ופרויקט מנהטן. פרויקט אפולו, להעמיד אדם על הירח. כל המעצמה נרתמה לזה, 200,000 חברות תרמו למאמץ הזה, לקח 10 שנים וזה הצליח. ההשקעה, בהתאמה לאינפלציה, כן? ההשקעה ב-2024 ב-AI היא פי 40 מההשקעה השנתית בפרויקט אפולו. פי 40. תחשבו על פרויקט מנהטן, ייצור פצצת האטום. פרויקט מנהטן דרש 10% מכל תוצרת החשמל של ארצות הברית. זה היה פרויקט פסיכי בהיקף שלו. הקיום של האנושות היה תלוי בזה, כך הם חשבו לפחות. ההשקעה ב-2024 ב-AI הוא פי 70 מה שהושקע בפרויקט מנהטן. לא היה כדבר הזה בעולם אי פעם. אנחנו בקנה מידה אחר לגמרי. וגם פה עוד היד נטויה. זו תמונה של ה-3 Mile Island. יש פה תחנת כוח. היא הוצאה משימוש ב-2019 לדעתי. היא חוזרת לשימוש. מייקרוסופט צריכה אנרגיה, והיא לוקחת את כל המפעל הזה, מפעל הכוח הזה, ה-Nuclear Power Station הזה, רק כדי לאמן AI. ה-AI של הדור הקיים כנראה דורש בערך 10 מגה-וואט לכמה חודשים כדי לאמן, זה המון. כנראה שדור 5, GPT-5, זה כנראה בסדרי גודל של 100 מגה-וואט. הדור הבא, 2026, 2027, האימון של המודלים האלה ידרוש משהו בסביבות 1 גיגה-וואט של חשמל. תחנת כוח, Nuclear Power Station, רק לצורך זה. אלה ההשקעות, זה הקנה מידה שאנחנו עומדים בו. יש לזה משמעות אמיצות וגדולות למדינת ישראל ולסטארט-אפ ניישן שלנו, כי אנחנו בכלל לא במשחק הזה. אין לנו לא את הכוח ולא את ההשקעות הנדרשות כדי לשחק במשחק הזה, וזה כמובן לא רק מייקרוסופט, אורקל ביקשה רשות לבנות חוות שרתים עם 3 תחנות כוח אטומיות, אמזון עכשיו פרסמה שמחפשת principal nuclear engineer, מי היה חושב שאמזון צריכה nuclear engineer, וכל זה מביא אותנו קצת לתחזיות של מה הולך לקרות, לא בעוד 50 שנה, אלא בשנים ממש הקרובות. מנכ״ל מייקרוסופט. חוקי הסקיילינג מראים שכל 6 חודשים בערך מתבצעת הכפלה של קיבולת המחשוב ל-AI. חוקי הסקיילינג, הוא לוקח פה משהו על משקל החוקים של צ'יפים. אנחנו ראינו שצ'יפים מכפילים את עצמם כמו 18-24 חודש מאז שנות ה-50. פה יש לנו גם את התופעה הזאת. אבל בנוסף לזה יש לנו את ההשקעות, ובחוט המשולש הזה, הנדבך השלישי, זה שהאלגוריתמיקה משתפרת, עוד צ'יפים יותר טובים, עוד צ'יפים ועוד אלגוריתמיקה, מביאה לזה שכנראה אנחנו מכפילים את עצמנו, את הקיבולת, את היכולת של AIs, כל 6 חודשים. זה כבר רץ מ-2010. ב-2010 עד היום, כנראה שהכוח המחשוב שעובד לטובת AI, גדל ב-250 מיליון. לא הכפיל את עצמו, הכפיל את עצמו ברבע מיליארד. עוד חצי שנה זה יהיה 0.5 מיליארד. עוד שנה זה יהיה מיליארד. ככה זה עובד עם הכפלות. מנכ״ל אינווידיה, חברת הצ'יפים הכי גדולה בעולם, בוודאי ל-AI, כנראה שבעשור הקרוב ביצועי סקייל יכפילו או ישלשו את עצמם כל שנה. מנכ״ל של AI במייקרוסופט, בינה מלאכותית שמשתפרת בעצמה,
תושג תוך 3-5 שנים לכל המאוחר, ובוודאות עד 2030. אירוע מרתק. היום אנחנו צריכים אלפי, עשרות אלפי, מאות אלפי תכנתים שעובדים על AI. ברגע שה-AI הוא good enough, או better מתכנת בן אנוש, הוא מתחיל לכתוב את הקוד של עצמו. ואז יש תופעה שאו שתקרה או שלא, אבל intelligence explosion. אם אתם חושבים שדברים רצים מהר עכשיו, מה יקרה כשלא נזדקק לאנשים כדי להעריך שיפורים? מנכ״ל גוגל, הערכות הם שתוך 5 שנים לערך, היה ישפר את הקוד של עצמו, אותה תופעה, ותוך 6-8 שנים, ב-20-30 או מעט אחרי, ביצועי AI יהיו 90% מבן אדם מומחה בכל תחום. ושוב אני אומר, אולי הם סתם אופטימיים, אולי זה לא ייקח 6 שנים, זה ייקח 9, זה ייקח 10, מה זה משנה בכלל? דיברתי על זום בעיקר, אני מקווה שביססתי את הטענה שלי שמה שאפשר לעשות כעובד בזום אפשר לעשות על ידי AI, אבל גם מעבר לזום קורים דברים מעניינים בתחום הזה. בערים מסוימות, סן פרנסיסקו, דובר על אוסטין, LA, כבר הרבה שנים יש אובר או גט טקסי ללא נהג. בסן פרנסיסקו כבר 2 מיליון איש נסעו במונית בלי נהג. 2 מיליון נוסעים. 40 מיליון קילומטרים כבר הלכו שם, ואם מסתכלים על הקו של האימוץ, הוא כמעט ורטיקל, הוא מדהים. אלון מסק כתב לא מזמן על רשת המכוניות שלהם. יש פה משהו מאוד מעניין ב-AI, שאפשר לראות אותו דרך הרכבים האלה. AI הוא מרושת, הוא אינטליגנציה אחת מרושתת. מה שנלמד במקום אחד, פתאום כולם יודעים. להבדיל מבני אדם, כל ילד או ילדה צריכים ללמוד לעצמם את הכל, כדי להכשיר עורך דין, עורך חשבון, עורפים, צריך להכשיר כל אחד לבד. פה ברגע שמישהו, איזה אינסטנציה של ה-AI למד משהו, כל ה-AI יודע את זה. לוקח לבן אדם 50 שנה של ניסיון נהיגה, להשתוות ל3 שניות של מה שהרשת שלהם לומדת. פשוט זה המון רכבים, נוהגים המון, וברגע שרכב אחד למד איך להתמודד עם קושי מסוים, כל הרכבים למדו את זה. תחשבו על המשמעויות של זה. מה שביא אותי לסוף לרובוטיקה. זה אליפות העולם ברובוטיקה ב-2015. משעשע משהו. 2015. זה מ-2021. זה 2024. הנקודה להבין זה שהחסם של רובוטיקה זה AI. זה לא המכניקה, זה המוח. לבנות גולם אפשר. צריך שהגולם הזה יהיה חכם ויבין את הקורא סביבו. ובשביל זה ה-AI עכשיו יעיץ את הרובוטיקה בקצב של AI. אין לנו בעיה לגרום ליד לעשות ככה, או למצלמה לראות מה קורה. צריך להבין את הסביבה. לכן דברים ברובוטיקה התקדמו מאוד מאוד מהר. וכשאני אומר שהחייזרים נחתו, בסין רוצים שהרובוטים יהיו ממש עם תווי פנים של בני אדם. לא מספיק להם שזה ייראה כמו טרמינטור, הם רוצים שזה ייראה ממש כמותנו, והם משקיעים המון בלדמות את האור ואת התווי פנים ואת הפרצופים. החייזרים נחתו. וורן בנס אמר שבמפעל העתידי יהיו רק 2 עובדים,
אדם וכלב. האדם יהיה שם כדי להכיל את הכלב, והכלב יהיה שם כדי למנוע מהאדם לגעת במכונות. כל פיתוח אקספוננציאלי הוא קשה לבני אדם לקלוט אותו. ההתפתחות שלנו לאורך השנים, אלפי השנים וכולי, לא דרש את זה. כשצועדים בסוואנה 30 מטר, 30 צעדים, מתקדמים 30 מטר. כשלוקחים 30 פסיעות אקספוננציאליות, מתקדמים מיליארד מטר. זה לא נתפס. איינשטיין אמר שזה החוק השמיני, the eighth wonder of the world. אני רוצה להדגים את זה, כי אנחנו נופלים בפח הזה, כשאנחנו חושבים על מה העתיד הולך להביא. חלקכם מכירים את זה. מסופר על איזשהו מלך הודי, זה לא חייב להיות הודי, אבל ככה אני שמעתי, שאחד מנתיניו עשה משהו טוב למלך, המלך רצה להטיב עם הנתין שלו, התיישב לו שם ואמר לנתין, איך אני יכול לגמול לך טובה תחת מה שעשית לי? היה מונח לפני המלך שולחן שחמט, ואומר לה הנתין, אמא למלך טוב, במשבצת הראשונה סימנה גרגיר אורז אחד. ותכפיל את זה במשבצת השנייה, שניים. תכפיל עוד פעם ל4, תכפיל עוד פעם ל8. המלך אמר, בסדר, בקלות, מה הבעיה? ובאמת, פתאום זה 4 וזה 8 וזה 16, מגיע למחצית הדרך, ובערך הוא עומד כבר על קונטיינר של אורז. אומר, וואלה, בן אדם לא טמבל, יקבל פה כמות אורז. אני מבקש, תזרמו איתי, תפנו לבן אדם שיושב מצד ימין שלכם, תלחשו להם באוזן איזשהו מספר של כמה יש בכל השחמט, בכל המגרש. כשהוא מסיים עם כמה קונטיינרים הבן אדם יוצא. 3 שניות, תלחשו, בבקשה. בסדר. אם מישהו אמר 4 מיליארד קונטיינרים, אז הוא צדק. 4 מיליארד קונטיינרים. זה הרבה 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 יותר מכל האורז שיש בעולם. אנחנו לא רגילים להבין בכלל מה קורה כשמשהו מכפיל את עצמו כל 6 חודשים. זה לא נתפס. ריי קורצוויל, עתידה נודע, ביטא את זה ככה כשהוא אמר, "We are entering the second half of the chessboard." עד עכשיו שיחקנו במקום בסדר, 4 גרגירים, 8 גרגירים, 16 גרגירים, אנחנו עומדים בזה, קונטיינר. אנחנו עכשיו ניגשים למחציון השני של שולחן השחמט, שאנחנו קופצים מקונטיינר אחד ל4 מיליארד. ושוב להדגים כמה אנחנו לא תופסים את זה, אם היינו עוצרים אחד לפני, משבצת אחת לפני האחרונה, זה לא היה 4 מיליארד, זה היה רק 2 מיליארד. חצי מזה קורה במשבצת האחרונה, כך נראה התקדמות אקספוננציאלית. פתחתי ואמרתי שאני רוצה להצדיק אמירות, 3 פינות, כל משרה שאפשר לעשות בזום יעשה יותר טוב על ידי AI, באלפית המחיר, כל מעסיק יחליף כל בן אדם, ככל שזה ישפר את תוצאות העסקיות, ושאנחנו רחוקים, לפחות ברמה הטכנולוגית, האימוץ בהרבה מקומות ייקח יותר זמן, אבל לפחות ברמה הטכנולוגית, היכולות האלה יהיו קיימים ב5-10 שנים הקרובות. ואז השאלה, מה עושים עם זה? נאמר על הבוקר, האם זה heaven or hell, אני בחרתי במקבילות, דיסטופיה או אוטופיה. אני חושב שאנחנו צריכים להתכונן לעולם של אבטלה מסיבית, מבנית ובלתי הפיכה. ואני לא חושב שזה חייב להיות דיסטופיה. יש משהו, מחנה משותף מרתק בין דיסטופיה ואוטופיה. בשניהם אנשים לא צריכים לעבוד. הרמב״ם לפני קרוב אל 1,000 שנה כתב ככה על חזון אחרית הימים. כתב את זה בשני מקומות, חיברתי. באותם הימים יהיה נקל מאוד על בני אדם למצוא את מחייתם, עד שבעמל מועט שיעמול האדם יגיע לתועלת גדולה,
ויערכו חיי האדם גם כן, לפי שכשסורו הדאגות והיגונות יערכו ימי האדם. זה מפירוש המשנה, וביד החזקה הוא כותב, ובאותו הזמן לא יהיה שם לא רעב ולא מלחמה ולא קנאה ותחרות, שהטובה תהיה משופעת הרבה בכל המעדנים מצויים כאפר. חזון יהודי עתיק מלפני 1,000 שנה של חזון ימות המשיח, שבעמל מועט אנחנו נסתדר, לא צריך לעבוד. ומה נעשה עם זמננו החופשי, פיתוח אינטלקטואלי, חיי משפחה, כל מיני דברים נהדרים, תכף נדבר על זה. אבל עצם הרעיון ש-AI יעבוד במקומנו, לא בהכרח מכתיב שאנחנו מגיעים לעולם אוטופי. ואני חושב שהשאלה, האם אנחנו נלך לעולם אוטופי או דיסטופי, בהנחה שאתם מקבלים את 3 ההנחות שלי, נענית על ידי מדיניות. מדיניות ממשלה, מדיניות חברה, מדיניות תקבע. הטכנולוגיה הולכת לעשות את זה. התחנות כוח האלה נבנות. האלגוריתמיקה תתפתח. יהיו מעצורים וזה, אבל כמויות ההשקעה הם כאלה שיפרצו את המחסומים, ואנחנו רואים את הקדמה הזאת. ואז השאלה, איך אנחנו מגיבים? ואיזה עונג הוא לי לעמוד בכנס טאוב, מכון שחושב על הדברים האלה, ומן הסתם הקבוצת האנשים פה בחדר הם אנשים שגם חושבים על הדברים האלה. ונדרש המון מחשבה, המון הטמעה, המון תגובה. ההבדל בין אוטופיה לדיסטופיה הוא לא האם המכונות יחליפו אותנו. זה השאלה האם הם יעבדו במקומנו או עבורנו. וזה כבר שאלה של מדיניות. במונחים כלכליים, ואני אסתל על קוצו של יוד על כמה, איזה תזה כלכלית, ואז אני אחזור. אם זה לא מעניין, תתעלמו. אני כבר חוזר לסיפור המרכזי, אבל הייצור לא הולך וקטן בגלל שהאיי מחליף בני אדם. הוא כנראה עולה. מפעל או חברת רואי חשבון או עורכי דין או בית חולים שמחליף אנשים עם AI לא ייצר פחות ייעוץ משפטי או פחות עריכת דין או רפואה. הוא ייצר יותר. לא יהיה בעיה של ייצור. הבעיה תהיה בעיה של צריכה. כי מעשרה, 20, 30, 40, 50 אז מהאוכלוסייה מובטלת ואין לה משכורת, אז אנחנו ניכנס לאיזושהי סחרחרה שלילית. ותחשבו כשאתם ניגשים לחשוב על מדיניות, שבאמת במדינת ישראל היו נוחתים 100 מיליארד חייזרים, שיודעים לעשות את מה שאנשים יודעים לעשות, ומבקשת רק כמה בטריות של חשמל כדי לפעול. וזאת השאלה שניצבת לפנינו. אני לא יודע אם זה עוד 3 שנים או עוד 13 שנה, אבל אלה טווחי הזמן. אני אשתול כמה רעיונות שאני לא אפתח אותם, אבל לאלה שאוהבים את הדברים האלה. כשהחייזרים יעקפו את בני האדם, ואני טוען שאנחנו מתקדמים מאוד לכיוון הזה, הפריון הממוצע יעלה, אבל זה מתעתע, כי הפריון השולי יצנח. זאת אומרת, יהיה המון ייצור עם מעט בני אדם, אז זה ייראה כאילו, וואו, בני אדם מייצרים המון. לא, כי להוסיף עוד בן אדם למערכת לא ישנה כהוא זה, הפריון השולי של בני אדם ידעך, והסיפור שסיפרתי לכם מהחברה שלי הולך להיות נחלת הכל, לא צריך עוד בני אדם כדי לעשות עוד דברים בחברה. ואז הבעיה, אם אנשים מובטלים, אז הם לא צורכים, והאבטלה גואה מעבר לזה שיהיה פה בעיה מוסרית וסוציולוגית וכו', יהיה פה גם בעיה כלכלית, כי פתאום לא יהיה מי שיצרח את כל מה שמיוצר. יש לנו בעיה Keynesian problem, יש לנו בעיית צריכה. ואז הכלכלה, התל"ג באמת יתכווץ. הוא לא חייב להתכווץ בגלל שהיה, הוא יכול לגדול. כל עוד יש מי שיצרח את כל מה שמיוצר. לכן אני חושב שצריך להתחיל עכשיו ברצינות על מושגים כמו Universal Basic Income או חלופות שלו, שאומר במקום שיש לנו איזה הבטחת הכנסה כזו או אחרת, ושאנחנו מבקשים מאנשים שיוכיחו לנו שהם מסכנים, שאנחנו נתחיל להיכנס לראש, זה לא בעיה שמוטיבציה, שאין עבודה, אנשים לא הולכים לעבוד כי הם לא רוצים לעבוד, אלא בעיה אחרת לגמרי, החייזרים החליפו אותנו. ובמובן הזה צריך, כמו שאנחנו נותנים חינוך חינם לכולם, ורפואה חינם לכולם, נצטרך לתת משכורת חינם לכולם. זה כמובן יעלה המון. אבל יש פה תכסיס או משהו מדהים שקורה.
כל החברות האלה שיחליפו בני אדם ב-AI, יעשו את זה בגלל שהם רוצים לחסוך פי אלף מעלויות. מה שאומר שיהיה הרבה יותר זול לייצר הכל. ברגע שבישראל יש 100,000 אנשים שמסתכרים כנהגים. ברגע שהמוניות נוהגות את עצמם, 100,000 איש מובטלים, אבל העלות לקחת מונית יורד בפלאי פלאים. רואי חשבון, עורך דין עוד יותר. לכן עלות המחיה תרד. יהיה פה מעמסה דיסאינפליישנרי, יהיה פה לחצים להוריד עלויות בכל מיני מקומות. מה שאומר שגם במשכורת יותר קטנה, בעמל מועט, בלשון הרמב״ם, נוכל להשיג הרבה יותר. גם אם אני צודק בכל מה שאמרתי, זה רק הקומה הראשונה של טיפול בנדבך הראשון בסולם מאסלו, שאנשים יהיה להם אוכל ויהיה להם בית. השאלה של מה אנחנו עושים עם כל הפנאי הזה, האם מערכות החינוך ושאר המערכות שלנו בכלל מבינות מה זה להתמודד עם זה שהתעסוקה היא לא נדבך מרכזי בחיים שלנו, ואיך בונים חיים פוריים, יצירתיים, ויש דוגמאות. הנוער שלנו עושה את זה, הגיל השלישי עושה את זה. האם אנחנו נדע לעשות את זה בצורה יותר מסיבית בכל החברה, ולא ניפול כמו בסרט וולי, לזה שברגע שאין עבודה, פטרו לנו, נתנו לנו משכורת, אז אנחנו fat and happy. אני רוצה לסיים ולהחזיר אותנו שנייה למציאות היומיומית. אלו שלושת בניי. מי במילואים, מי בקבע ומי בצו 8, כולם עושים את המוטל עליהם. סליחה. תודה. יצא לנו שמלחמות מבית ומחוץ קרו לנו בדיוק כשהחייזרים נחתו בכל העולם. אנחנו עסוקים בהישרדות, במלחמות פנים וחוץ, אבל העולם לא שם לב לזה. הם מתקדמים, הם רואים את מה שקורה בארצות הברית, באירופה, במקומות אחרים, זה נושא היום. פה ההשקעות, ובישראל כבר לא, מסיבות מובנות כמובן. אבל אני רוצה להגיד על זה כמה דברים. קודם כל, הדור המדהים הזה, הוא זה שיצטרך להתמודד עם האתגרים שאני אמרתי. אלה מאיתנו שיש לנו כבר שיער, סיבה, הכל בסדר. הדור הזה והדור שאחריו, הם אלה שיצטרכו להתמודד עם הגל, עם זה שהחייזרים נוחתים ולוקחים להם את הפרנסה, ומגיע להם שמקבלי ההחלטות יתמודדו עם זה, יתכוננו מראש, ושנעשה משהו טוב עבורם, ושלא נשאיר את זה שהם חוזרים מהמערכה, ובינתיים הולכים לאוניברסיטה והעולם עבר הלאה, והם יוצאים נפסדים. זאת ועוד. המלחמה תסתיים. וכשהיא תסתיים, מגיע לנו, שיהיה לנו הנהגה עם חזון ל-25 שנים הבאות. חזון לאיך ייראה שנת המאה של המדינה הזאת. ואם שנוריד את העול הזה ונתחיל להסתכל קדימה, אם יהיה לנו הנהגה שלא תחשוב על AI ועל העוצמות שלו, ולא תבנה את המערך של מדינת ישראל, אם בכלכלה, אם בצבא, אם בחינוך, אם בבריאות, אם בכל מקום, בלי הישענות והבנה עמוקה של הדברים שדיברתי עליהם, אז אוי לנו. הרצל כתב על מדינת היהודים כמקום שבו הטכנולוגיה היא עולם, מדינה של קדמה טכנולוגית מדהימה, תוך כדי זה שהקדמה הזאת משמשת לכלל הציבור. לא שלוש אילון מסקס ומאה אלף מובטלים, כלל הציבור. יש לנו חזון ציוני מודרני, יש לנו חזון רמב"מיסטי עתיק. אנחנו חייבים לקחת את השורשים האלה ועליהם לבנות חזון עתידי. דובר, אני אומר, take me to your leader, כי נדרש לזה הנהגה, ואני מקווה שחלק מהאנשים ששומעים אותי הם כאלה. נדרש פה הנהגה
ושלוקחת ברצינות את האתגרים האלה, ושואבת מהעבר שלנו כדי לבנות לנו עתיד יותר טוב. לו יהי. תודה רבה.